שלום לכולם, אם אפשר שיבואו מתנדבים לעזור לנו, אנחנו צריכים הרבה ידיים פה לחלק את האוכל. כמו שאתם יכולים לראות, כרגע אין לנו מספיק מתנדבים כדי לחלק את האוכל. מי שיכול לבוא ולקחת איזה מנה ולחלק למשפחה שנגיד לו, אז זה מעולה, כי אין לנו מספיק מתנדבים לחלק את האוכל. ומי שיש לו איזה מצרכים יבשים וגם רוצה להביא מוזמן, רחוב ארצפלד 11 חולון. תגיע עכשיו בבקשה, תודה רבה לכולם. שבת מבורכת. תראה, זה הישראלים היפה, תראה איזה יופי, תראה איזה יופי. כל הכבוד לכם, כל הכבוד. זכו למצוות. רואים כמה אוכל אנשים מביאים? צריכים ידיים שיחלקו אותו. עם ישראל חי, אין עוד מלבדו. שתמיד נזכה לתת. פיניש, תעשו פיניש? כן, סבבה.